היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל. רגע, אני יכולה לנסות שוב? היי אנשים מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל. היום אני אעשה לכם טאג שאני המצאתי. אני לא יודעת אם הוא קיים ביוטיוב, אז אני משערת שאני המציא אותו, זאת אומרת כבר המצאתי אותו. אז בעצם קוראים לטאג הזה 10 דברים, דבר אחד, 10 דברים שמעצבנים אותי באיפור. דבר ראשון, כשממש מאוחר, כבר לילה ואני מתה לישון ואני צריכה להוריד את האיפור. דבר שני, כשאני יוצאת מהקווים. דבר שלישי, כשהאיפור נמחק ואני נראית כמו זומבי. דבר רביעי, כשהפיגמנט לא נראה. דבר חמישי, כשהצללית נופלת ונשברת. זה אף פעם לא קרה לי, אבל אני משערת שזה יהיה מרגיז. דבר שישי, כשאני מתאפרת באיפור לא עמיד במים ואז באותו יום יוצא שאני בוכה. דבר שביעי, כשאני לא מצליחה לטשטש את האיפור. דבר שמיני, שמרוב החום האודם נמס. דבר תשיעי, להוריד מסקרה. ולבסוף 10! כשאני מגלה שמוצר איפור שאני ממש אוהבת נוסע על בעלי חיים. זהו, היו כל 10 הדברים שמעצבנים אותי באיפור. אני מקווה שנהנתם מהטאג הקליל ומהיר הזה. אם תרצו לעשות את הטאג הזה, אז בשמחה, אני מתייגת את כולכם. אתם יכולים לעשות סרטון של הטאג הזה ולהגיד, מיכל מצוב תייגה אותי. כן, אני תייגתי אתכם. אתכם. רואים, אני גם מתקנת את הלשון שלי. בכל מקרה, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. למה שלא? שיהיה לכם יום מושלם. וזהו, אז כן, ביי!